שיעור בזום על מערכת השמש. אחרי שנתיים של קורונה זה כבר מראה שגרתי למדי בבתים רבים בעולם. אבל לכיתה הקטנה הזאת, מאוקראינה, גם המוכר איננו מובן מאליו. How old are your students? 7-8. מאז החלה המלחמה נמלטו תלמידיה של המורה נדיה מבתיהם ועברו למדינות אחרות. כעת, בניסיון כמעט נואש לשמור על שגרה, היא מלמדת אותם שיעור בזום ממקום מושבה בפולין. непонятно что будет дальше все дома остались там работы остались там и это как будто другая жизнь כמיליון ילדים עזבו את בתיהם באוקראינה מאז החלה הלחימה מרביתם עם הוריהם מצטופפים במחנות פליטים או דירות זמניות וממתינים לשוב הביתה אבל עד שזה יקרה יש מי שמנסה להזכיר להם שהחיים נמשכים וגם הלימודים it's helping them and mental healthing to feel the routine that the life is still going on that it's not the end of the world Alexander Parklab הוא מורה שנמלט מאודסה בכל יום הוא מלמד את תלמידיו מרחוק מחציתם כבר עזבו את העיר האחרים נשארו בבית Children ask me if I'm safe where I am with who I am they were asking me before me asking them בשעות הערב הוא מגיע לבית ספר מאולתר לילדי פליטים שהוקב מקישינב שבמולדובה לסייע לילדים גם מחוץ למסך. Parents asked me to make a place to feel very safety and maybe just emotionally for 2-3 hours or more just to escape. To escape all this. קשה לדבר על מתמטיקה והיסטוריה כשבחוץ התותחים רועמים, אבל בשביל המורים הללו זו הדרך לשמור על שפיות, לעזור למולדתם. I think that they're feeling this strong connection with Ukraine and then want to support us as much as they can and also a new generation of Ukrainian people. לא ברור מתי יוכלו התלמידים האלה לחזור לראות את חבריהם בהפסקות אם בכלל. המלחמה פרקה את המסגרת המוכרת וכעת נותר להם לסמוך על הטכנולוגיה כדי לקבל תחושה של בית.